לתת לתוכניות לימודים לפגוע באג'נדה שלי. זה פחות לפתח דברים חדשים, כמו לדעת להסתכל על מה שיש, ולדעת לבחור על מה לשים את הדגש בתוך התוכניות, מה מתאים לי. היה שם נושא של שוויון. וחשבתי איך להכניס את זה, אז חשבתי ביחד איך להכניס את זה לתוך התוכנית, ופתאום אני מכינה ככה את השיעורים הקרובים, ושיר באנגלית שמדבר על בתים ותיאורים, בתים גדולים, בתים קטנים, ולקחתי את השיעור הזה למקום של הזכות שיהיה לי בית, לכל אחד יש את הזכות הזאת. מה זה בית בשבילי? זה בכלל לא משנה אם אני חוזר לבית גדול, בית פרטי, או לבית קטן, או בקטה. התחושה של בית זה מה שמאפיין בית, ולזה אנחנו כולנו שווים, לא משנה בכלל איפה אנחנו גורים. וזה שיעור כאילו מדהים, כי זה פשוט לדעת לבחור מתוך התוכנית לימודים את מה שמתאים לי.